גורדון יורה לשלוש מן העבר השני. וכמה חשוב לנו אדי גורדון בכושר קליעה טוב. יופי לאדי גורדון, שטר גורדון, זה השניים שלנו במשחק הזה. הנה אדי גורדון, אדי גורדון נגד יוון, אדי גורדון נגד יוון. אדי גורדון יורה לשלוש, הקהל המות, הקהל פשוט המות. הנפלאה הזאת, אדי גורדון. 79-74, ישראל ניצחה את יוון.